תודה. בסדר. אוקיי, מתחילים. בבקשה. אוקיי, בשיר, אתה רוצה לומר כמה מילים? משה, אתה עכשיו ההוסט, אתה יכול... נכנסתי. לא. שנכנס, בסדר. למטה, את רואה את הזה? את הרמקול? אוקיי, רבותיי, אני מבקש לשים על מיוט. חברים, שימו על מיוט את הרמקולים. יותר נוח, תמיד יותר נוח. תעלה לכולם את ה... כן, תשים את כולם על מיוט, הכי פשוט. למשה יש שליטה על כולנו. ואם אפשר את הדף השני, בבקשה. לא יודע, היי. אוקיי. בסדר? אני שם על מיוט. תמשיך ישר. אוקיי, אני מבקש שכולם ישימו על מיוט, רבותיי. משה, אתה תיכנס איפה פרטיסיפנט, תלחץ ויש, אתה יורד למטה עד הסוף ואתה מיוט אול. יש? אנחנו מסודרים? כן, תתחיל. אוקיי, משה, אתה רוצה לומר, משה, שלום לכולם. משה, אתה רוצה לומר מספר מילים או שאני רצה? אני מציע קודם כל אולי בשיר רוצה להגיד כמה מילים. אולי בשיר יאמר כמה מילים. אוקיי, אז ערב טוב כולם. ערב טוב. ערב טוב, אני מאוד שמח, יש לנו עכשיו 55 משתתפים, אז זה מאוד משמח ומעודד שיש אנשים שמצטרפים למיזם היפה הזה, שהוא הפך למיזם הדגל אצלנו באזור, ואני מאוד שמח לדבר הזה. למה אני שמח? כי אנחנו, אתם יודעים, לפי החזון של רוטרי, התפקיד שלנו לעשות שינוי מתמיד, והשינוי המתמיד כאן זה הדוגמה הכי פרקטית למה שאנחנו עושים. אנחנו מלמדים תלמידים ביסודי, בחטיבת ביניים, בתיכון, ונותנים להם מיומנויות וכלים לעלות בפני קהל ולתת נאום מקצועי, בצורה מקצועית, בצורה מאוד יפה מול אנשים, והמיומנויות האלו והכלים האלו ממשיכים איתם גם כן ללימודים שלהם באוניברסיטאות, הלימודים האקדמיים, וגם כן בחיים שלהם, גם כן זה בתחום העבודה, בתחום העסקים שלהם, כשהם עומדים מול העובדים, מול הלקוחות, מול ספקים שלהם, וגם כן בפעילות החברתית שלהם מול כל הקהל. הדבר הוא מאוד חשוב בעיניי, במיוחד בתקופה שאנחנו חיים בה היום, ואנחנו פשוט לפתוח את הרדיו או לצפות בטלוויזיה, לראות את מהדורת החדשות, אנחנו רואים איזה רמה של נאומים יש לנו, וטוב שאנחנו מלמדים תלמידים ואני אקרא לזה זורעים בהם את הזרעים, הנאום המתורבת, הנאום... תיתן לך טרגטים? כן, בטוח. רבותיי, לשים את כולם על מיוט. ואז כן, להקנות לתלמידים האלו את הכלים, איך לעלות, איך להיות מתורבתים, איך להתחשב בדעות של אנשים אחרים, וזה מאוד חשוב. אני מאחל לכם, לכולכם הצלחה, ויש לנו מה שאני כאן רוצה להעלות, שיש הרבה נושאים לנאומים שאפשר לעשות או לנאום בהם. אני השנה רוצה להדגיש על שני נושאים וביקשתי להוסיף אותם, שזה השתלבות של אנשים עם צרכים מיוחדים גם בעבודה, גם בעסקים וגם בחברה, והדבר השני גם כן את הכיבוד, לכבד את האנשים, לכבד את הדעות, להיות מתורבתים
עם האנשים האחרים, אפילו אם אנחנו לא מסכימים איתם והם מנוגדים, הדעות שלהם מנוגדים לדעות שלנו, ואיך להתעסק עם אנשים האלה. אז אני רוצה להודות למשה סנמן, שהוא יושב ראש אפיק הקהילה, שהוא מוביל את כל הפרויקטים של הקהילה, ולמרטין שהיא הרכזת של נושא הנואם הצעיר באזור. גם כן לכל אלה ש... אביטל, תשים את הזה על מיוט. מה זה? רוצה להודות גם לכל הרכזים באשכולות ובמועדונים על העבודה היפה שאתם הולכים לעשות, ומאחל לכם הצלחה גדולה גדולה. בבקשה. תודה רבה בשיר. תודה בשיר, אני רוצה להוסיף רק כמה מילים מעבר למה שבשיר אמר, שזה מדהים. אני רוצה שתדעו לכם שבאורגנים עסקיים היום, המשקל של כיצד בן אדם מציג נושא בישיבות, בחיי היום יום, זה חלק משמעותי של רעיון העבודה. מתחקרים אותו ודברים איך הוא מתייחס וכך הלאה. לא הכל הולך לפי הציון של האוניברסיטה, אלא הציון של האוניברסיטה כעובדה, כיצד מציגים את הרעיונות וכיצד מציגים את כל הנושאים. אני מאחל לכולנו הצלחה ולמרטין במיוחד שתוביל את זה בדיוק כמו שנה שעברה, אפילו יותר טוב. יופי, תודה רבה. תודה רבה בשיר, תודה רבה לך, תודה רבה על כל המילים הטובות, ומשה תודה רבה לך על השותפות הנהדרת הזאת. ואנחנו מתחילים. אני רק רוצה להדגיש ולומר שזה זום אחד, לפני שאני מדגישה ואומרת, אני רוצה להודות לכל הנוכחים כאן שפינו את הזמן ומצאו את הצורך והנחיצות להצטרף לזום הזה. זה משהו שאני מעריכה במיוחד, כי יש חשיבות גדולה בהיכרות ראשונית ודיבור ראשוני על הפרויקט כולו, על מנת שנצא כולנו לדרך באופן שיבטיח שהפרויקט הזה, המיזם המופלא הזה, באמת יתגלגל כמו שאנחנו רוצים. המכוון שלי לזום של היום הוא השנה שעברה הייתי מלפפון ירוק, זה היה חדש בשבילי לגמרי, לא כל כך ידעתי למה לצפות, אבל היום אני קצת יותר חכמה, ומתוך ההתנסויות שלי בשנה שעברה, מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה בדיוק הדבר הזה. זום ראשון מתוך 2 לפחות אני מקווה, והשנה עכשיו בשלב הזה אנחנו נתמקד בפתיח, מה צריך לעשות או מה אנחנו אמורים לעשות או על מה לשים דגש בפתיחה. אז משה, אם תוכל להעביר לדף הבא. הדבר הראשון שכולנו צריכים להיות מודעים אליו זה הדגשים לשנה הבאה. יש לכם את זה כאן. אני מאוד מאוד לא אוהבת להעלות דברים בכתב ואחר כך לחזור עליהם, אז הדגשים האלה פה פרוסים לעיני כולכם. והדבר המרכזי, שני דברים מרכזיים. בשנה שעברה היו קצת חילוקי דעות בנושא הזה, האם להכניס מתחרים ביישובים שאין בהם מועדונים או שאין בהם מועדונים, ואני רוצה להדגיש, כל יישוב שיבחר לעשות או לקחת על עצמו את המיזם הזה של הנואם הצעיר, ייכנס לתחרות. אנחנו נבקש ממועדונים שיש בהם, מיישובים שיש בהם מועדונים, להיות ספונסרים, והמטרה המרכזית היא להרחיב את הפרויקט הזה ככל שאנחנו יכולים, על מנת שככל שיותר, שמספר גדול ככל האפשר של ילדים, של תלמידים, יחשף לפרויקט הזה, יחשף ליתרונות שהוא מעניק למשתתפים בו, ובאמת להרחיב ככל האפשר את הפריסה הארצית, בשלושת השפות, בעברית, אנגלית וערבית, בכל הארץ. אז קחו את הדברים האלה בחשבון. אני יודעת שבשנה שעברה היו קצת עניינים עם הסיפור הזה, אז אנחנו השנה בהחלט נלך על זה ונצרף ככל שניתן. מעבר לזה שקיומה של תחרות כזאת בעיר או ביישוב היא בפירוש פוטנציאל לפתיחת מועדונים חדשים, שזו אחת המטרות המרכזיות של רוטרי ישראל, וככל שהרוטרי ייחשף וחכול שנראה לאוכלוסייה עד כמה הרעיון של רוטרי והאנשים שעובדים ברוטרי, שהם מתנדבים ברוטרי והם חברים ברוטרי, יכולים לתרום ותורמים לסביבה,
יהיה רצון גדול יותר להיות חלק מרוטרי, להצטרף כחברים ברוטרי, ואולי אפילו נפתח מועדונים חדשים בעקבות זה. זה חלק מהעניין, זה חלק מהעניין. הדבר השני שהוא מאוד, שאני דוחפת אותו כבר שנה, והשנה אני מקווה שהוא יצא מן הכוח אל הפועל, זה הנושא של התנעת המיזם מול מועדונים בחול. והכוונה היא בהתחלה לעשות את זה באנגלית, אולי גם בעברית. יש פה חבר במועדון אשקלון שיש לו איזה רעיון עם בוסטון, אז זה ממש חדש, אבל אני רושמת את זה anyway, שזה יהיה על הרקורד. אבל חיים קנט נכנס לסיפור הזה לפי בקשתי, ובהמשך לרעיון שהעלה משה סילמן כמובן, ואנחנו נגלגל את הרעיון הזה הפעם ממש ברצינות, ונקווה מאוד שנצליח ליצור תחרות עם שתי מדינות, מועדוני רוטרי בשתי מדינות, ברומניה ובאסטוניה. זה עדיין תינוק בחיתוליו, אבל זה מתגלגל, אז רק שתהיו ערים ומודעים לעניין הזה. עכשיו לגבי הסעיף האחרון של ארגון המידע מחדש של מבנה התחרות, אם תסתכלו, אחר כך נעבור על התחרויות, תראו שאיחדתי את התחרות בערבית ואת התחרות באנגלית. זה גם כן מתוך ההתנסות בשנה שעברה, מתוך כוונה לאגם את הנושא של השופטים בשתי השפות האלה, שזה עניין בפני עצמו למצוא שופטים שהם ראויים בנושא הזה, והם יכולים באמת לעשות עבודה כמו שצריך, אז לא לפרק אותם ולפזר אותם על פני 3 תחרויות, שכבות גיל, אז זה דבר נוסף. זהו, משה, אם אתה יכול להעביר לעמוד הבא, תודה רבה. לוחות זמנים. אז לוחות הזמנים שלנו, אם אתם רואים עוד אחד בבקשה. זהו, לוחות הזמנים, אם אתם רואים את זה מול העיניים שלכם, זה הנושא של לוז הפעלת המיזם. אוקיי, אז אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אוגוסט. חודש אוגוסט הוא חודש בתי הספר חוזרים לעבודה רק ב-15 לאוגוסט. המנהלים שקועים עד צוואר בפתיחת שנת הלימודים, ולכן הצגת המיזם לפני בתי הספר, מי שלא עשה את זה, אני יודעת שיש הרבה מאוד מועדונים שהם נמצאים כבר בתוך התהליך, כבר דיברו, הם עומדים בקשר, הם כבר יודעים מה קורה, אז בסדר, אבל באופן עקרוני, ברמה העקרונית, ספטמבר הצגת המיזם, בניית הקבוצה, אוקטובר, ינואר, בחירת הנושא, כתיבה, למידה בעל פה, ינואר התחרויות הבית ספריות, ואני מגיעה לעיקר. אני מסתכלת על הקצה, אתם לא כל כך מסתכלים אולי על הקצה מבחינה ארגונית, אבל מה שמעניין אותי זה תחרויות הארציות מבחינה ארגונית, ועל מנת שנוכל להתארגן כראוי מבחינה ארגונית לתחרויות הארציות, אנחנו חייבים לחשוב על פער מתאים בין התחרויות האשכוליות לתחרויות הארציות, על מנת שמי שמארגן את התחרות הארצית, שנה שעברה אני ארגנתי את 3 התחרויות באשקלון, אבל השנה זה לא יקרה, אנחנו כבר יודעים עכשיו שהארצי יסודי יהיה ברמלה, בלה הרימה את הכפפה שם ולקחה את זה על עצמה, ואני אמרתי לה כן בשמחה. עדיין נשארו פתוחים התאריכים של ארצי חטיבת ביניים, ארצי אנגלית משולב וארצי ערבית משולב, ואני אשמח לשמוע איזה אשכול מוכן לקחת את זה על עצמו, איזה מועדון מוכן לקחת את זה על עצמו, ואנחנו גם נדבר על זה מיד, על הקטע שחייבים להתחלק בנטל, שזה לא יכול להיות כל פעם נחלתם של מועדונים מסוימים, אלא שצריכה להיות פה חלוקה בנטל. אותו דבר לגבי התחרויות האשכוליות, תחרות אשכולית שמתקיימת, כל המועדונים באשכול אמורים וצריכים לקחת חלק במימון ובארגון ובהפעלה של התחרות האשכולית. מועדון שלוקח על עצמו לקיים אצלו תחרות אשכול, הוא לא סולו, הוא לא אישי, הוא עובד בתוך קבוצה, וזה הדבר המרכזי שאני רוצה להדגיש כאן בנושא הזה. אז אנא, קחו לתשומת לבכם את התאריכים, הם מאוד מאוד חשובים, על מנת שהלוז והסדר יישמרו, וכל מי שמקיים החל מתחרות עירונית והלאה, יוכל לקיים את התחרויות האלה בצורה נאותה, להתארגן עם תעודות, להתארגן עם פרסים, להתארגן עם מקום, להתארגן עם כל מה שצריך, כדי שהתחרויות האלה תהיינה תחרויות ראויות, ולא תתקלנה בהרבה מאוד, במכשולים, מה שקרה לא מעט בשנה שעברה. אוקיי, משה, בבקשה, את הבא. החלק הבא זה הנושאים לנאום. אם תוכל להעביר בבקשה לנושאים. מה מותר ומה אסור בנושאים? עוד דף אחד בבקשה. רגע, לא שמתי אותם, סליחה. אז בואו תחזור בבקשה, סליחה. מותר ואסור. הנושאים לנאום, יש לנו 13 נושאים מוכתבים, כלומר קבועים. 2 מהם זה הנושאים, כפי שאמר, של הנגיד, שביקש להכניס את הסובלנות וסבלנות ואת השילוב בעלי צרכים.
אני הוספתי נושא חדש, את ה-AL, האינטליגנציה המלאכותית, שזה נושא בוער, הילדים אולי מאוד התעניינו בזה, ועדיין כמובן האפשרות פתוחה בפניכם להציע נושאים נוספים ככל שהילדים ימצאו וירצו לנכון, כמובן באישור, אתם צריכים לבקש את אישור הרכז האשכולי, אם הרכז האשכולי מאפשר את זה אין שום בעיה, אם יש לרכז האשכולי או רכזת האשכולית איזה שהם התלבטויות, הם יפנו אליי ואנחנו נדבר על זה ביחד. למה אני אומרת את זה? כי יש לנו מותר ואסור בנושא של הנושאים. האסור הוא מאוד פשוט, יש שני נושאים שאנחנו לא נוגעים בהם, אחד זה הנושא הפוליטי, רוטרי זה ארגון א-פוליטי, אנחנו לא מתעסקים עם פוליטיקה בכלל, אז כל נושא שנוגע לפוליטיקה הוא out לגמרי, והנושא האחר זה מיניות האדם. אלה נושאים, מיניות האדם זה נושא שצריך להיות מטופל בהשגחה ובמוניטורינג של אנשים שמתמצאים בתחום, ואנחנו לא נוגעים בנושאים האלה, מעבר לזה הכל פתוח. ועם ילדים בשנה שעברה הקשרתי לא מעט נושאים אחרים, וגם השנה אני לא רואה סיבה לא לאשר נושא שילד מאוד רוצה לכתוב עליו, או ילדה רוצים לכתוב עליהם, בכיף וברצון, רק תזכרו שאם זה לא רשום ואם לא נמצא ברשימה, תבקשו את האישור של רכז האשכולית שלכם. זה הכל, זה כל מה שהדבר הזה דורש. אני רק רוצה להדגיש עוד פעם, כי בכל זאת, למרות שאנחנו עושים את זה כבר מ-1985, עדיין יש לפעמים עניינים בקטע הזה. אנחנו לא משלבים סוגיות פוליטיות. אנחנו לא משתמשים בעזרים. בשנה שעברה פנו אליי שוב ושוב, האם מותר להביא כרזה, האם מותר להביא צבע, האם מותר להביא תמונה? לא, פשוט לא. ילד עומד על הבמה בכוחות עצמו ונואם. אז צריך להדגיש בפני התלמידים שאי אפשר לשתף, אסור לשתף את הקהל בנאום. מותר שאלות רטוריות בלבד. הנאום הוא כמובן נאום בעל פה, אני עדיין התפלאתי ששנה שעברה פנו אליי ושאלו אותי אם אפשר להיעזר, אם אפשר, לא, אי אפשר, כמובן לא ברמות הארציות. השאלות האלה מגיעות בתחרויות העירוניות בדרך כלל, או ומעט מאוד גם בתחרויות האשכוליות, באשכוליות זה כבר לא קיים, אבל בעיקר בעירוניות, אז פשוט תדגישו את הדברים האלה, זה חשוב מאוד, ומשך הנאום הוא בין 3.5 ל4.5 דקות. כל טווח זמן בין שני הקצוות האלה הוא לגמרי קביל, וכמובן זה אמור לגבי כל השלבים כמובן, והתלמיד נושא את אותו נאום כמובן בכל השלבים, בית ספרי, עירוני, אשכולי וארצי, אותו נאום בדיוק. לכן אנחנו גם מבקשים את העותק של הנאום בשלב האשכולי או בשלב הארצי, על מנת להבטיח שזה יהיה נאום דומה, שלא יעשו בשינויים, ואתם צריכים להקפיד על כך, אתם צריכים להעביר את ההנחיה הזו הלאה, ולהקפיד על כך שהדברים האלה יעשו. זהו, אם משה בבקשה, אם אפשר להעביר, השיפוט. יש לנו טבלת שיפוט שכולכם מכירים, מה שאני ממליצה מאוד בקטע הזה, זה כמה דברים. אחד, אם אנחנו כבר מדברים על הקריטריונים, הקריטריונים האלה צריכים להיות מוכרים ומועברים לכל מי שעוסק עם הילדים בכתיבת הנאום. זה נעשה סוג של מכוון. אם יש את זה לפני המורים והמדריכים שמלמדים את הילדים או מדריכים את הילדים, זה המכוון, זאת אומרת, על זה הם ישפטו, זה מה שהם יעשו, אז הם צריכים להכיר את זה על בוריו. הדבר השני, השופטים חייבים להכיר את הדף הזה, ויפה שעה אחת קודם. תכף נדבר גם בנושא של השופטים, על נושא של תיק שיפוט, שהוא מאוד מאוד חשוב ומאוד עקרוני בכל התהליך הזה. אז הטבלה הזאת, טופס השיפוט הזה, הוא לא סתם טופס שיפוט שאנשים נפגשים איתו ברגע האחרון, אלא זה משהו שצריך ללוות את כל התהליך, על מנת שהשלד הזה יהיה מאוד מאוד ברור על מה אנחנו מסתכלים. זה לגבי טבלת השיפוט, היא כמובן טבלה חדשה, שפעם ראשונה הוצאנו אותה בשנה שעברה, למי מכם שאין את לכולכם יש את החוברת החדשה, אבל עדיין אני אומרת, שימו לב שאתם משתמשים בטבלה שנכנסה לעבודה בשנה שעברה. בחירת שופטים, איך אנחנו בוחרים את השופטים? זה גם כן נושא שנתקלתי בו בהמון שאלות והמון הערות בשנה שעברה. יש קושי בבחירת השופטים, מאיפה מוציאים אותם? אז תראו, זה נכון, אני אגיד לכם לאן אני מסתכלת כשאני בוחרת את השופטים שלי. אני מסתכלת על הסביבה שלי ואני מחפשת באוניברסיטאות ובבתי המשפט ובעירייה
ובכל מקום שבו נמצאים אנשים שהם משכילים, שהם יודעים, בבתי ספר לאומנות, בבתי ספר לציור, זאת אומרת, אנשים שיש להם גישה ויכולות להסתכל על חומר כתוב ולשפוט אותו, או להעריך אותו בצורה טובה ונכונה. המלצתי, לעשות קאדר של שופטים למקומות השונים. בתי הספר זה פחות עקרוני, כי אפשר להקצות שם חברי רוטרים מהנהלה, אבל צריך להקפיד על דבר אחד מאוד מאוד ברור, שמי ששופט אין לו שום נגיעה whatsoever לנושא של ההנחיה וההוראה של הכתיבה של הנאומים. הם צריכים להיות אקסטרנים לחלוטין, לא מורה מלווה, לא מחנכת, לא שום דבר. הדבר הכי בולט אצל שופט שצריך להיות ברמה הראשונית בתחרות, זה שהוא חייב, או היא חייבת, הם חייבים להיות ללא שום נגיעה לעיבוד ולעבודה עצמה לקראת התחרות. זה הדבר המרכזי הראשון. אחר כך אני סומכת עליכם שאתם תדעו עוד ולמיין, כמובן שאת השופטים לתחרויות הארציות אני אבחר, בשיתוף פעולה עם המועדונים שיעשו את התחרות בשטחם, כמובן במה שאפשר, אבל אתם צריכים להקפיד על הכללים האלה. אני יכולה לומר לכם שכל הטענות, משה, למה אנחנו עם הדבר הזה? אנחנו לא בהיערכות לתחרות, אנחנו עדיין בשיפוט. הנה בחירת שופטים, תודה. אני יכולה לומר לכם שכל הטענות שקיבלתי בשנה שעברה, בנושא הזה של טענות מההורים ולגבי התחרויות, רובן ככולן היו תלויות ועומדות על הנושא הזה של השיפוט והנהלים של התחרות. שני דברים שהם מאוד מאוד חשובים, ולכן אני מאוד ממליצה להקפיד. יש את כל הנתונים בחוברת, אני לא מתכוונת לחזור על זה פעם נוספת, אין שום צורך, הדברים כתובים ואני עומדת כמובן לרשותכם בכל מה שתרצו, בכל מה שתצטרכו בנושא הזה, בהקשר הזה. אבל אני באמת ממליצה מאוד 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 להקפיד בצורה שלא משתמעת לשתי פנים על הנוהל. זה מבטיח שלא יהיו טענות. ואני יכולה לומר לכם שבשנה שעברה לא הייתה כמעט תחרות אשכולית שהסתיימה, בלי שקיבלתי אחר כך ערעורים וטענות ומענות, וכן היה בסדר, לא היה בסדר, כן שפטו נכון, לא שפטו נכון. חבריה, זה מאוד מאוד חשוב, גם מאוד חשוב שהתהליך יהיה נקי, שאנחנו נעשה תהליך שהוא נקי, ושאפשר יהיה באמת לבדוק ולעמוד עליו. עכשיו, לגבי הנושא הזה של השיפוט, אני מאוד מאוד ממליצה לבנות תיק שופט. מי מכם שעדיין לא עשה את זה עד היום, אז אני מאוד ממליצה לבנות תיק שופט שמכיל, ואני יכולה לשלוח אליכם, אני אעלה בקבוצה דוגמה לתיק שיפוט, אין שום בעיה עם העניין הזה, שמכיל את דף השיפוט, את הנושאים, את העקרונות של כתיבת הנאום ומה מותר ומה אסור, ודף קצר שמסביר מה זה הפרויקט, כי לא כל השופטים מכירים את הפרויקט שלנו, את המיזם, ולא כולם יודעים. וכמובן שזה לא צריך להגיע לידי השופטים ביום של התחרות, זה צריך להגיע להם לפחות מינימום שבוע קודם, מתוך כבוד אליהם, שיהיה להם זמן לקחת את התיק הזה, להסתכל עליו. כמובן שאתם לא צריכים לתת להם תיק ממש, אלא לשלוח אליהם את הדבר הזה במייל, על מנת שיספיקו לעבור, ואם יש להם שאלות שיחזרו לכם וישאלו, ושהם לא יגיעו ויקבלו בהפתעה את דף השיפוט, ויצטרכו אד הוק להסתכל על הדף הזה ולהחליט מה הם עושים איתו בדיוק. וזה רק יטייב ויהדק את האיכות של השיפוט והרמה של התחרות. זה משהו שהוא מאוד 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 חשוב. זה בהקשר הזה של בחירת השופטים. עכשיו אני רק רוצה לציין שמי ששפט בתחרות אחת, הוא פסול מלשפוט בכל התחרויות שאחרי. זאת אומרת שמי ששפט בתחרות ישובית לא יכול לשפוט בתחרות אשכולית, ומי שכמובן ששפט בתחרות אשכולית לא יכול לשפוט בתחרות הארצית, אין דבר כזה. זאת אומרת, גם השפיטה בתחרות היא פונקציה של ניקיון, ואדם שמכיר כבר מתחרים, הוא לא יכול כמובן לשפוט את אותו מתחרה או אותה מתחרה פעם נוספת בשלב הבא, וזה מה שיקרה כמובן, כי מכל אחד מהשלבים האלה עולים תלמידים בהמשך, אז לא ייתכן שאותו אדם ישפוט וישמע את הנאום פעם שנייה, או פעם שלישית חלילה, וישפוט פעם נוספת, זה לא. אז קחו את הדברים האלה בחשבון, וכשאתם בוחרים שופטים, אז, יש לכם איזושהי הכוונה למשל האשכולי,
אז תחשבו על זה מראש ותתכננו את זה כך שהשופטים שלכם באמת הכבדים, הרציניים, המאוד מאוד איכותיים ומשובחים, תשאירו אותם לתחרויות המתקדמות יותר, לא שבתחרויות האחרות אנחנו לא צריכים שופטים איכותיים, אבל עדיין יש מידע, זה איזשהו מאגר מוגבל, וכדאי ככה לחשוב על זה מראש טוב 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 קודם לכן. זה באשר לשיפוט ולשופטים. אני רוצה לומר עוד דבר אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, שהחלטת השופטים היא סופית. היא סופית ומוחלטת ברגע שהשיפוט אמר את דברו, ברגע שהשיפוט אמר את דברו, אנחנו לא, אין על זה ערעור. אין על זה ערעור, למרות השנה כן היו ערעורים, ובמקרה אחד זה אפילו היה מוצדק, כי ההיערכות לקראת התחרות הייתה מאוד מאוד לקויה, וכדאי מאוד להימנע מהדברים האלה, זה מאוד מאוד לא נעים. זה מאוד לא נעים, וזה לא נעים לשני הצדדים, זה לא נעים לי, זה לא נעים להורים שמגלים שנעשתה פה איזושהי טעות, וזה בטח בוודאי לא נעים למועדון שנאלץ אחר כך להתנצל ולכתוב, בואו ננסה להימנע ככל שניתן מהמקומות האלה. אני אעשה כאן עצירה קצרה, כי החלק האחרון הוא 2, היערכות לתחרות והשאלות ותשובות, ואני אעביר אליכם את השרביט, ולמי שיש שאלות, הערות בשלב הזה, אני ארשום את הדברים, ואני אענה עליהם אחר כך, אולי מיד עכשיו, או שאני אענה עליהם אחר כך. אז בבקשה, חבריה, אליכם. אם כתבו פה כמה שאלות, אני מציע שתראי בצ'אט, ואם לא אני מקריא לך. אוקיי, תקריא לי. מבקשת מכל מי שיש לו המלצה למדריך רטוריקה לפרסם בפורום, תודה. אוקיי, אז לכל מי שיש המלצה למדריך ברטוריקה, אני מציעה לכם לפנות בהקשר הזה לאוניברסיטאות שמקיימות דיבייט, יש אוניברסיטאות שיש להם שם קורסים כאלה לדיבייט ולתורת הנאום, אני יודעת שבאשקלון יש, במכללה, אני מניחה שיש גם בתל אביב, יש גם מקומות אחרים, זה מקום טוב לקבל ממנו אולי הפניות לאנשים שיכולים לעזור. מה שאני כן יכולה לעשות, אני יכולה לברר ואני אעלה בקבוצה המלצות, אני יכולה לעלות ואז נעלה את זה גם לאתר אולי שיהיה לרשות כולם. מרטין, אם אפשר מרטין להכניס מילה בנושא הזה, יש באוניברסיטאות, בכל המוסדות להשכלה גבוהה יש להם ליגת דיבייט. זה מה שאמרתי. רגע, וסטודנטים שרשומים בליגה, והם כבר בשנה שנייה שלהם בליגה, זה נחשב להם לנקודות קרדיט, ואז הם גם הרבה יותר מנוסים, והרבה יותר זורמים עם מנועם הצעיר. אז כשאתם נכנסים כבר לקבוצות האלה של הסטודנטים, כדאי להתעניין בסטודנטים שהם לפחות בשנה שנייה, בליגת הדיבייט שלהם. מצוין, תודה רבה חיה, יופי של... אז עוד הערה, את הסטודנטים האלו אפשר לגייס אותם, ושהם ידריכו לתלמידים בבתי הספר תמורת מלגת לימודים, שהמועדון במקום ללכת לשלם שכר, כאילו שכר, מלגה לסטודנטים האלו, והם ישמחו מאוד, אני חושב. אוקיי, זו גם אפשרות, בבקשה. שאלה נוספת, אני אקבל את המצגת, נראה לי שלא תהיה בעיה להעביר אותה. אפשר בנושא הזה? אפשר לשאול שאלה? האם אין טעות בתאריך שהתחרות באנגלית, האם זה 14 לאפריל או לא 14 למרץ? 14 למרץ, אם יש שם טעות אז זה טעות שלי, כן. אז יש טעות, אז 14 למרץ, טוב ששאלו. כן. מרטין, אפשר להעיר, אני אציג את עצמי, ברוריה שחק, מועדון רוטרי כרמל, הנשיא ליאור גיניץ. היי ברוריה. שלום וברכה, אנחנו מכירות. אני עושה את התחרות הזאת מספר שנים, השנה תהיה ענת שייר, אני פשוט עוזרת לה. אנחנו שילבנו בהמשך למילים של בשיר גם אנשים עם מוגבלויות, והיה לנו שנה אחת בהצלחה רבה תלמיד עם גמגום ועם עוד בעיות והוא שולב. אנחנו פותחים את זה לכולם. אוקיי. זאת הערה אחת. הדבר השני... רגע, בוא נציין קודם כל מה שיש פה הערות שכולם כתבו. ככה נגיע לשלב הזה, בסדר? רק אם אפשר, אני לא כתבתי הערה והייתי כן מעוניין לדבר. לא, אבל תראי רק לציין מה שכתבו, ככה שיהיה מסודר, אחרת... בסדר, אז בוא נגמור עם הערות. יש חלק מבקשים לשלוח את החוברת עוד הפעם. אוקיי, בסדר.
סרטוני הדרכה, יש ביוטיוב שהייתה איזושהי סרטון הדרכה, אם אפשר להפיץ אותו גם. העלינו אותם, הכל נמצא באתר. אוקיי, מי מעביר אצלכם בכיתות את התוכן עם הילדים בכיתות לקראת התחרות? הבצע לתוך דיברנו על זה. רק שנייה, רק דקה אחת. האם ניתן להדריך תלמידים? רגע אחד, שנייה אחת, משה, אני רוצה להתייחס לזה, בסדר? להערה הזאת. מי מעביר בכיתות? יש כמה סגנונות, אוקיי? סגנון אחד זה סגנון שמביאים מה שנקרא מבחוץ ומשלמים ונותנים או מלגה או משלמים תשלום, ויש קבוצה מסוימת שמתארגנת מתוך כל בתי הספר בדרך כזאת או אחרת, וזאת דרך אחת. דרך אחרת היא להיכנס לתוך בתי הספר בהסכם עם המנהלים, דרך הרשויות, זה מה שאנחנו עושים באשקלון. כל מנהלי בתי הספר נותנים שעתיים עם מורה מתוך בית הספר, והתחרות הבית ספרית נעשית כולה במימון של העירייה, עיריית האשקלון. אנחנו לא, ואני מציעה לעשות את זה, סליחה, גם במקומות אחרים, כי כשפונים אל הרשות, מציגים בפניה את התוכנית, הם מוציאים קול קורא, יש הענות מאוד מאוד יפה, אז זאת הצעה, זו גם אפשרות. ואפשרות אחרת היא כמובן עם קבוצות סטודנטים, עם המלגות לסטודנטים. אז יש לנו אפשרות אחת דרך הרשות במסגרת בית הספר בתוך שנת הלימודים, אפשרות אחרת היא זה שימוש בכוחות חיצוניים בתשלום, ואפשרות שלישית שהיא גם בתשלום אבל בצורה קצת אחרת, שסטודנטים, והמלצתה של חיה משנה שנייה בדיבייט מהאוניברסיטאות. ויש גם מועדונים שעושים את זה בכוחות עצמם, שמי שנכנס לכיתות ועושה את ההנחיה, זה חברי מועדון, אז יש באמת מין מגוון של אפשרויות לשאלה הזאת. כן. אוקיי, נחזור למה שהיינו קודם. רק רגע, אני ביקשתי... רגע, קודם כל כרמל, עוד כרמל. כן, אני רוצה לסיים. כן. מה השאלה הבאה? זה לא שאלה, זה הצעה. את דיברת על תיק שיפוט, אנחנו עושים את זה, אני עושה את זה כבר עם הסטודנטים כבר כמה שנים, ואני הוספתי גם רשימה של בתי הספר, ושיימתי על כל דף שיפוט את שם התלמיד, את הכיתה ובית הספר, כך ששופט מקבל, הוא מקבל ישר, הוא לא מתבלבל עם השמות, כי הוא לא מכיר את התלמידים. ברור, מצוין, אנחנו עושים את זה בוודאי. זה חלק מהעניין, כן דליה? בטופס אקסל, וזה מצוין, וזה הולך נהדר. נכון. צפה גם תמונה של הנואם, באותו דף שיפוט, לא רק שם ושם המשפחה. לא צריך להגזים. אנחנו עושים את התמונות של הנואמים, אנחנו עושים בתוך מצגת, בדרך כלל זו מצגת שמוצגת באולם, עם השם של התלמיד, התלמידה, עם נושא הנאום, עם המקום שממנו הוא בא, בזמן שהוא נואם. זה מה שמקובל לעשות. כן, הלאה. תודה, אני אמרתי שלי, הכל בסדר. אפשר? תודה ברוריה. תודה. אוקיי, קוראים לי צביקה, אני מרוטרי חולון, אני מרכז השנה את הנואם הצעיר בחולון. אנחנו בחולון בדרך כלל מתקשרים עם חברה ששולחת מדריכים לכמה בתי ספר, העלות היא לא פשוטה, העלות היא גבוהה, עיריית חולון לא משתתפת, הם מברכים אותנו, נותנים לנו את ברכת הדרך, אבל לא מוצאים כסף לנושא הזה, וגם בבתי הספר אנחנו לא מקבלים מימון, כמעט לא מקבלים מימון בנושא הזה. ואז השאלה שלי, מכיוון שיש פה 30-40 ארגונים, שכל אחד מתמודד עם זה בצורה שונה, וכמות החברות שנותנות את השירות הזה היא יחסית מצומצמת. השאלה אם לא כדאי לנצל את הכוח הארגוני שלנו, של אלה שכן סוחרים מרצים, ולנסות גם להגיע למרצים באיכות יותר טובה דרך איזושהי חברה, שיודעים ש10 או 15 ארגונים ייקחו מהם את השירותים, ברור מדריכים שונים, וגם להעמיד להם רף של רמה, כדי שאנחנו נקבל מדריכים ברמה גבוהה. זאת אומרת, אין מניעה, אם מישהו מוכן לקחת את הדבר הזה על עצמו, הוא מוכן להגיד משהו? אני לא מבינה. רציתי להגיד משהו, אילנה. כן, אילנה, בבקשה. הייתה לנו בעיה כזאת במיתר, ומה שבסוף עשינו, גייסנו מתנדבים מוותיקי מיתר, שאנשים בעיקרון הם אנשי הוראה שהיו, והם התגייסו
לטובת העניין הזה, והם מלווים את התלמידים בבתי הספר, מכינים אותם לנואם הצעיר, והגענו לתוצאות יפות. יפה, רעיון מצוין. בנואם הצעיר. יש לי איזושהי אולי אי הבנה, ברכה, שמי ברכה. המיזם הזה הוא בעצם מיזם התנדבותי של מועדון. האם החברים של המועדון אינם יכולים להיות בתוך בתי הספר? אצלנו לפחות בגדרה, מתחלקים לזוגות, נכנסים לבתי הספר, מקבלים גם הדרכה לפני כן גם במועדון, ואני לא מבינה למה צריך להוציא כל כך הרבה כספים על הדבר הזה. זה ים של כסף ומאיפה? אבל זה עניין מאיפה? אני מנסה להבין מאיפה אתה מוציא כל כך הרבה כסף. אנחנו מוצאים את זה מהכספים שחברי המועדון משלמים למועדון. אני אגיד לך ברכה, גם אצלנו חברי מועדון מתנדבים ומצטרפים לבתי ספר ונותנים חניכה לתלמידים. אבל עדיין, גם אני, כשאני יודע לנאום ויודע לנאום מצוין, אני חושב שלהעביר את הכללים של נאום, אם אני אכנס לזה אני אעשה את זה, כן? אבל אני יכול לעזור לתלמידים, אני יכול לקחת תלמיד, 2, 3, לתת להם תמיכה, ואנחנו עושים את זה, ויש איזה צוות של לפחות 5-6 בתוך המועדון שנותנים תמיכה בתוך בתי הספר. אבל עדיין יש מישהו שמעביר להם את זה בצורה, מה שנקרא, מתודית, את הנושא של תורת הנאום. טוב, אז כנראה שאתם מועדון עשיר, מה נגיד לך? ואם היינו מועדון עשיר, זה לא עניין של כסף. אבל הוא משלם כסף, מה זה לא? אבל לא בכל מועדון יש אנשים, או מספיק אנשים, שיכולים לעשות את זה. אני מרחובות 20 שנה עושה את התחרות. אני הראשונה ליסודים. אני יודעת. ותמיד אני לוקחת הדרכה מקצועית, כי כולנו יודעים לדבר, אף אחד מאיתנו לא מקצועי, אז זה הברירת מחדל, אין ברירה. לוקחים מישהו מקצועי. הקו המנחה... אני רציתי משהו להגיד. רק שנייה אחת, אני רק רוצה לסכם פה את הדברים האלה, כי נאמרו פה דברים שהם באמת תצליל של המציאות כפי שהיא קיימת בשטח. כל מועדון, באמת, כל מועדון, בכוחותיו הוא, או בפתרונות שהוא מוצא על מנת שהפרויקט הזה יצא מן הכוח אל הפועל. אין פתרון אחד נכון, יש פתרון שמתאים למקום. יש באמת מועדונים ברכה כמו המועדון שלכם, שהוא יכול, יש אנשים שיכולים להיכנס לתוך בית הספר ולהדריך בצורה נכונה וטובה, ואתם עושים עבודה מצוינת, לפחות לפי מה שאני ראיתי בשנה שעברה, התוצאות היו טובות מאוד, ומעבר לכך. ויש מקומות אחרים שלא, אני לא רוצה אפילו שיהיה פה שמץ של שיפוט, משום שהדרך שבה כל מועדון בוחר לעשות את זה, בדרך כזאת או אחרת, היא דרך מאוד אינדיבידואלית, שמתאימה למועדון. התוצאה, מה שצריך ללכת זה התוצאה הסופית בשטח, שיש את הפרויקט, הוא מנוהל כמו שצריך, הילדים מרוויחים מזה, והתוצאה הסופית היא קבוצה מדהימה של ילדים שעוברת תהליך מדהים עוד יותר, והם רוכשים לעצמם כישורי מנהיגות לחיים, זה המוטו, זה המוטו, כן. לא בסדר, פשוט לא הבנתי את הסיטואציה, אבל אין לי בעיה. אני מבינה את יעקב פרי מיבנה, רציתי להוסיף שבתי הספר יכולים להפעיל את תקציב גפן שלהם לצורך, יש שם סעיף, שיכולים לקחת מתקציב גפן את ההנחיה לכיתות, למרות שאצלנו ביבנה אנשי המועדון מתפזרים בבית הספר, וכל אחד לוקח 2 בתי ספר ומלווה את הילדים גם. יפה מאוד. אבל היה לנו גם אחת מגפן שטיפלה ב5 בתי ספר ועשתה עבודה יפה, אין מה להגיד, למרות ש... נכון. זה שאני מנהלות לא מזדרזות תנו לי לסכם את העניין הזה. כל מועדון יש לו את היכולות שלו, וכל מועדון יש לו את התקציב שלו, וכל אחד יש לו את הסביבה שלו. מועדון שיכול לעשות את זה בהתנדבות על ידי החברים הוא יכול, ואם הוא יכול לזכור אנשי מקצוע הוא סוחר, ואם הוא מנדב סטודנטים אז הוא ינדב סטודנטים, וכל מועדון יש לו את התנאים שלו והדברים הפרטיים שלו. עוד דבר שאני רוצה להעלות כאן ולתת עוד הערה מאוד חשובה. רבותיי, למה אני מדבר את זה? בגלל בעיות שהיו בעבר ואני מדבר על זה שחווינו את זה. למה הבן שלי הוא במקום שלישי ולא במקום שני?
למה הבת כאן, למרות שאני הכנתי אותה בבית, וזה כל הדברים האלה. רבותיי, להדגיש מול הילדים וגם מול ההורים. אנחנו מקנים להם את הכלים ואת המיומנויות. מי שלוקח במקום החמישי הוא דומה למי שבמקום השני או במקום הראשון. וכולם באולימפיאדה רצים, ויש אחד שמקבל את המדליית זהב ואחד שמקבל את המדליית ערד. שלושתם, כולם טובים וכולם מצוינים. זה החוקים, זה הגורל, זה המצב. יונתן שקט. הפרס הראשון, ויש כאלה שיקבלו את הפרס השלישי והעשירי. אז להדגיש את זה מול ההורים וגם מול הילדים, שלא נורא גם כן להיות במקום חמישי, להיות במקום שלישי או שני, או זה לא צריך להיות כולם במקום הראשון, כי אין מקום ראשון לכולם. בשיר, אני חושב מעבר לזה, עצם שאנשים, הילדים הם חלק מהתחרות, הם כבר הרוויחו כולם. כולם אלופים. נכון. זה כל הקטע. התחרות היא חשובה, אבל זה לא הכי חשוב. והטענות תמיד מההורים זה לא מהילדים. זה בדיוק, ממש נכון. ממש נכון, בתיה. כן, אבל אי אפשר להימנע מזה. זה הטבע האנושי. אפשר להימנע, אבל ההערה שלך היא מראש, זה מוריד קצת. תשמע, בשיר אתה אומר את זה כל כך יפה, השנה הזאת בעזרת השם, כל מי שיש לו טענות, אני מפנה אותו אליך. אוקיי, בסדר. ואז אני סוגר את הטלפון אחרי התחרות. אוקיי, נמשיך הלאה. לגמרי, יופי. הנקודה, יש עוד שאלות? בבקשה. יונתן, כן. שלום, היי יונתן. קודם ראיתי רק את הכובע שלך. לי יש שאלה. עוד שנייה, יונתן ומיד את. עוד שנייה. כן, יונתן. קודם כל, כמו שנאמר פה, כל אחד עם המודל שלו ועם התהליך שהוא עושה, והלוואי והיה לנו מספיק מתנדבים שהיו מוכנים לעשות את זה. בהרצליה אנחנו עושים את זה במסגרת הכשרה למורות בבתי הספר, במה שנקרא מורה לשפה או מורה ללשון, מה שהיה פעם כשהיינו צעירים, וזה עובר בכלל כיתות ו' בהרצליה, באותם בתי ספר שמשתתפים, כ8 בתי ספר. אחר כך הם בוחרים את הנציגים, ויש לנו קורס מתקדם שעולה לנו כסף, אנחנו משלמים בשביל זה, והם מגיעים לתחרויות. עכשיו, זהו, זה הטכניקה בהרצליה, וזה עובד מצוין. ביי ביי. אוקיי, כן, מי רצתה לשאול? אני לא שומעת אותך. תפתחי את המייקרופון, תפתחי. תפתחי את המיקרופון. כן, סליחה. כן, עכשיו שומעים. חומי מחדרה. ראיתי שהלוגו שונה ויפה, רוטרי, הנואם, נואמת צעיר, צעירה. האם זה יקרה גם בתעודות? כי שנה שעברה היו לנו הרבה תלונות על זה. אוקיי, יופי, אני שמחה ששמת לב. נקודה טובה מאוד להעלות אותה. כן, ושימו לב, כשאתם משתמשים, אני שלחתי לכם, לכל הרכזים, לכל רכזי האשכול, רכזי האשכול קיבלו את כל החומרים בקבוצה היהודית שלנו, הם קיבלו את החוברת החדשה, הם קיבלו את הסמלים החדשים, הם קיבלו את הלוגו החדש כמובן, הם קיבלו את כל מה שצריך בהקשר הזה, ואנחנו כמובן גם נעלה את כל החומרים האלה לאינטרנט, לאתר, ברגע שאנחנו נגיע להסכמה סופית לגבי הרכזים, אני מחכה להחלטה לגבי הרכז בערבית, אני מקווה שאנחנו נגיע לשם בקרוב, ואנחנו נעדכן את החוברת באתר. וחוץ מזה שכמובן יש לכם את הרכזים לרשותכם, עוד שנייה יונתן, יש לכם את הרכזים לרשותכם, כמובן יש להם את כל המידע, והם אמורים באמת לענות לכם על כל השאלות, ואם צריך אפשר לפנות גם אליי ישירות, את שום בעיה. כן, יונתן. אחד הדברים שחייבים לעשות במיזם הזה, זה נושא של יחסי ציבור. בתור מיזם שמוביל ברוטרי, אנחנו כמה פעמים הצלחנו לגרד הורים שהצטרפו למועדון, לצערי לא הצלחנו לשמר אותם, אבל אני מודה שאנחנו השנה נעבוד יותר על איך לשלב את ההורים ולערב אותם, לפחות בקורס המתקדם, ששם כבר זה מגיע בערך ל-20-30 ילדים,
שההורים יהיו יותר מחוברים ויותר יבינו על מה מדובר ומה הערך המוסף של הדבר הזה. אבל בגדול, אנחנו עושים מיזמים ולא מגייסים חברים בעקבותיהם, אז זה חבל. כן, אני מסכימה. זה עבודה של המועדונים, כל אחד במקומו. ומעבר לזה, אנחנו דיברנו על זה גם קודם, זאת אומרת, אנחנו נקבל השנה לתוך התחרות גם יישובים שאין בהם מועדונים, בתקווה שהמיזם הזה יעודד אולי בתוך היישוב, אנשים שיהיו מוכנים להקים מועדונים חדשים ולהרחיב את מספר המועדונים של רוטרי בארץ. זאת צריכה להיות מטרה מאוד מאוד חשובה וראויה בעניין הזה, וזה צריך לתת על זה את הדעת. אז זה מה שאנחנו נעשה השנה. אוקיי, שאלות נוספות, חברים? לשאול שאלה. אפשר לעדכן סופית את התאריכים? סליחה. היו טעויות ו... לא, התאריכים הסופיים נמצאים בחוברת, אני עכשיו העליתי את הדף פה. הבנתי שיש שינויים, אם אפשר לעדכן. לא, יש, התאריכים, אתם יודעים מה, רק שנייה אחת, אני אתן לכם את התאריכים המדויקים, רק שנייה אחת, ככה. לפי זה אנחנו קובעים את האשכולי גם. נכון, אז זה נמצא בחוברת החדשה ואני חוזרת עליהם עוד פעם. חטיבת ביניים ותיכונים ארצי, זה ב10/3, בסדר? כולם רושמים? כן. אני אעלה את זה מחדש. הארצי יסודי בעברית 13/3, כמובן 2024, כן? הכל. הנה זה. יש פה פשוט טעות כאן, אני כתבתי 14/4, ארצי אנגלית זה כמובן 14/3. זה טעות הקלדה שלא שמתי לב אליה, והארצי בערבית, תצלמו את המסך פשוט. וזה מופיע כמובן, בחוברת, והחוברת נמצאת אצל כולכם, ואמורה להיות אצל כולכם, ואם לא, אז תבקשו את זה מרכז האשכול שלכם, או רכזת האשכול, הם אמורים, אז יש להם את זה, והם יכולים לשלוח אליכם, אין שום בעיה. תודה. מרטין, אם אפשר את החוברת, באמת שתגיע גם בוורד, כי אני עכשיו יושבת כמה ימים, לנסות ממה שהעברת לי, תודה, מה-PDF לוורד, וזה בלגן שלם בשורות. כן, יש אותה. בוורד? זה בלגן, כן, אני העליתי אותה לרכזים, תבקשו מהרכז שלכם, מאיזה אשכול את? אני באשכול חוף וגליל, אבל עוד אין לנו רכז, אבל בעיקרון... מי שהייתה בשנה שעברה... אתי שפרברג. נכון, אתי שטיינברג, היא עושה את זה גם השנה, היא הסכימה לקחת את זה השנה. אז היא תעביר לנו את זה בוורד? כן, אני שלחתי את זה במפורש בוורד, אבל קחו בחשבון, תראו, אתם צריכים לקחת בחשבון, כשמעבירים, לכל אחד מכם יש גרסה אחרת של וורד, אוקיי? ולכן, זו הבעיה בוורד, לכן הם מעבירים אותה ב-PDF, שהמבנה יישמר. אם אתם מעבירים, אם אני שלחתי לכם, יש עותק בוורד, אבל קחו בחשבון שכשאתם פותחים את זה, עשויים להיות שינויים מבניים, אז לא להיבהל מזה, כן? תמיד אתם יכולים לראות איפה המבנה הקבוע ב-PDF ולעבוד בהתאם. אבל זה קיים וזה ישנו, ותבקשי מאתי, היא בקבוצה, והיא תעביר לך את זה בקליק. אם את לא מקבלת, אז פשוט תפני אליי. אוקיי? יש לך את ה... תמיד נענית ברצון ומהר, תודה. בשמחה. אפשר לשלוח שוב את החוברת? לא, אני שלחתי אלייך דרך ה... אלי נחמנה מרעננה, האם אפשר לשלוח שוב את החוברת? אפשר, אני אעלה אותו עוד פעם בקבוצת רכזי אשכול. מי הרכז אשכול שלך? אם אפשר להוסיף עוד משהו או להגיד? בטח בוריה. בוריה, אני מסתכלת על לוח התאריכים, לפי מה שאתם הצבתם באוקטובר עד ינואר בחירת נושא, התחרויות הבית ספריות בינואר, כלומר יש בסביבות 4 חודשים, 3.5, בתוך זה נכנסות פעילויות של בתי הספר וחופשים, האם זה נלקח בחשבון? לגמרי, בטח, בוודאי, זה כל שנה אותו דבר. מרטין, אני לא יודע למה מכתיבים את התהליכים עד הזה. לוקחים את התחרות הארצית וגוזרים אחורה כל אחד את התוכנית עבודה שלו. נכון. אני לא, סליחה, אני לא מתייחס בכלל לזה, אני לוקח את זה ואומר, יש קורס מתקדם כך וכך, ולבתי הספר נשאר חודשיים לעבודה, וזה הם עובדים. תקשיב, אני לא מתערבת, לכן זה כתוב אוקטובר ינואר, לא מתערבת בכלל ברמות האלה. מה שלי חשוב זה הפערים שבין התחרויות האשכול לתחרות הארצית. זה מה שחשוב לי. ואל תשגעו את עורכי התחרות האשכוליות ותגידו להם ערב לפני התחרות האשכולית, זה שם המנצח שלי בתחרות העירונית. זה לא סביר, זה קרה בשנה שעברה.
זה הכניס את כולם להמון לחץ מיותר לגמרי. אם מתארגנים מראש ורואים את הזמנים ולוקחים אותם בחשבון, אז לא נכנסים לפינות האלה. אני אומרת עוד פעם, אני לא מתערבת, אתם ראיתם גם בשנה שעברה, אני לא מתערבת ברמת המינית. העירונית האשכולית צריך להיות בפברואר ובמרץ, אז זה... אין לי בעיה, יונתן, אתם פשוט, זה נתון לשיקול דעתכם, כשהכללים הם ברורים, צריך להיות פער סביר של לפחות שבוע, בין תחרות אחת לתחרות שנייה, כדי שמי שעושה את התחרות הבאה לא ישתגע. זה הדבר היחיד שאני מבקשת מכם לקחת בחשבון, ומתוך זה גם התחרות מתנהלת בשופי ונחת, אין לחצים מיותרים, אין טעויות, אין שכחתי את התלמיד הזה ולא זכרתי את התלמיד ההוא, כי זה מה שקורה. זה מה שקורה, בגלל שיש כאלה לחצים וכאלה של הרגע האחרון, קורות טעויות, והכי חשוב לי זה שילדים לא ייפגעו. שפתאום בוא נשמע שם של מתחרה ושם פתאום נשמתה איזה תעודה, ואני אומרת את זה מניסיון אישי. אז בגלל זה אני מציע, אז תורידי את השקף הזה, תתייחסי רק לתחרויות ולא למתי זה יהיה. לא, יונתן, לא מורידה את השקף, כי הפער שבין האשכוליות לארצי, זה הפער שאני רוצה. בין אמצע פברואר לתחילת מרץ, תעשה מה שאתה רוצה, יקירי. אז זה פשוט... אז תחליטו מה אתם רוצים, יש לכם מספיק זמן. כן. מרטין, אפשר לומר משהו? בוודאי, נטע. הסטודנטים של הדיבייט, במילא חוזרים לאוניברסיטאות רק לקראת סוף אוקטובר. אז כל המועדונים שמשתמשים בסטודנטים של דיבייט, במילא לא יכולים להתחיל את ההכשרה קודם. אוקיי, זה החלטה שלכם. אני לא מתערבת. כן. אז תחליטו, מתי אתם רוצים להחליט? תראי, אני אגיד לך מה שקורה. את יודעת איפה זה עובד? זה עובד במקום שלא מעורבים תלמידים רבים. כלומר, זה לא מתחיל מהכיתות. אלא לוקחים קבוצה קטנה של תלמידים שהם מצטיינים, ואיתם רצים. זה סוג אחר של מרוץ. זאת אומרת, יש מועדונים שזה בדיוק מה שהם עושים. יש מועדונים שמחליטים באופן, כמו ברכה למשל ביבנה, שהם נכנסים בתי הספר, אז כל הכיתה נהנית מהתהליך הראשוני, ואחר כך יש מיון בהמשך. כלומר, יש איזשהו מיון, אבל מי שנהנה מהתהליך כולו זה קבוצות מאוד גדולות. יש מועדונים שלוקחים 10 תלמידים, 5 תלמידים, לא יודעת כמה, ואיתם הם רצים. זה גם, אני לא מתערבת בנושא הזה, זו החלטה של המועדון עד כמה הוא רוצה להיות משמעותי, ועל כמה תלמידים הם רוצים להכיל את הכנף הזאת של המיזם. אני הייתי שמחה מאוד לשמוע שכמה שיותר תלמידים נכנסים לתוך התהליך הזה. אבל שוב, זו החלטה מקומית, אני לא מתערבת בהחלטות מקומיות. מרטין, אני קיבלתי הודעה באשכול שלי שהתחרות האשכולית ליסודיים היא ב5 למרץ. היא כבר גולשת לתוך מרץ. זה לא יכול, ב5 למרץ את האשכולי? כן. מאיפה? יבנה. רגע, יבנה, יש לכם תיכון? לא תיכון, איזה תיכון? אנחנו עשינו ב5 למרץ את התחרות האשכולית. היסודים. כן. של היסודי. תשמעי, שבוע לפני... תסתכלי. אבל אין לי את התיכוניים. אין לי את התאריך של התיכוניים. אז זה בסדר. אבל זה יש... בסדר. זה בסדר גמור. התיכוניים זה מישהו אחר מטפל. אני לא יודעת. אני לא קיבלתי פשוט. אנחנו מדברים על הפער. אנחנו מדברים על הפער שבין התחרות האשכולית לתחרות הארצית. אם אתם עושים תחרות אשכולית ב5 והארצית היא ב13, זה בסדר. אוקיי, קבענו את זה. בסדר, צריך הגיוני. אז זה יסודיים. אתה אומר שהתיכוניים זה מישהו אחר? כן, אנחנו לא מטפלים ביסודיים. לא, אבל כתוב ב18 לפברואר, אשכולית שלנו, יבנה רחובות וכו'. לא ב18. איפה הפעם? כתוב 18 לפברואר. 5 למרץ האשכולית של היסודי. חבר'ה, מאמצע פברואר עד תחילת מרץ צריכות להיות התחרויות האשכוליות. אשכוליות. כתוב 18 לפברואר. בטבלה שלה. לא, תסתכלי עוד פעם. על מה אנחנו מתווכחים? על תאריכים שזה מי שקובע את זה, הרכזים האשכוליים. הם שהם יקבעו ותבואו מוכנים. מה שפרסמה עכשיו מרטין, זה התחרות הארצית. צריכים לבוא מוכנים. אתם תהיו מוכנים לפני שבוע, לפני שבועיים, לפני 20 יום, זה לא משנה.
תהיו מוכנים לתאריכים האלו. כן, אבל... כל אשכול יעשה את התוכנית שלו, וכל מועדון הוא יודע לאן הוא מגיע. זהו זה. בשיר. מתווכחים על... אנחנו... מרטין לא יכולה להיכנס למועדון, להגיד לכרמל אתה תעשה ככה. לא מועדון, אשכול. אתה תעשה ככה וזה. אז זה שלכם, אתם תעשו את זה. בשיר, הנקודה היחידה שאני רוצה להדגיש, שיהיה מספיק זמן בין התחרות הארצית לתחרות האשכולית. שלא נהיה בלחץ מטורף של הכנת תעודות, כי יש תהליך שצריך לעשות. צריך לקבל את השמות, צריך להכין את המצגת, צריך לכתוב את התעודות. אנחנו לא יכולים לעשות את זה מעכשיו לעכשיו. כמה זמן לפני את רוצה את השמות? מינימום שבוע. אוקיי. מינימום שבוע. וקחו בחשבון שאף אחד פה הוא לא בן יחיד. כן, יש 4 תחרויות, שתהיו בריאים עד 120, שכולנו נהיה בריאים, 4 תחרויות, בשנה שעברה היו לי 50 תלמידים, אז קחו בחשבון את הדברים האלה. זאת אומרת, זה לא בדיוק לנהל קבוצה של 5 ילדים, זה המון מורכבות, זה גם הנושא של הפרסים, כל מה שצריך, הכיבוד, זה אופרציה שלמה. אז אי אפשר לעשות את זה מעכשיו לעכשיו, אז אני חייבת שיהיה איזשהו מרווח הגיוני של זמן בין לבין. זאת הסיבה גם שבשנה שעברה, אחת הסיבות, שבשנה שעברה עשיתי את כל התחרויות, כדי שאני אתנסה על בשרי, כדי לראות מה התהליך הזה, איך התהליך הזה בכלל צריך להתעצב. כי ללמוד בהתכתבות זה לא בדיוק הדבר הנכון, לטעמי בכל אופן. אז אלה המסקנות המרכזיות ואני באמת לא אומרת לכם מתי, אתם פשוט תסתכלו על התאריכים, תקחו בחשבון את מה שאמרנו כרגע, שצריך להיות לפחות מינימום שבוע פער בין לבין, ותקבעו את התאריכים שלכם מתי שאתם רוצים. אני לא מתערבת בזה, זה שלכם לגמרי. יש לי שאלה. כן. האם האזור ייתן את המתנות לתחרויות האשכוליות? מה זאת אומרת האזור? לא. התעודות, המתנות, כל מה שקשור לתחרות האשכולית, צריכים להתחלק בה כל המועדונים שמשתתפים בתחרות האשכולית. יש פה משהו שזז, שלא נותן לי משהו. אוקיי, העיקרון הוא שאומנם יש מועדון מארח, אבל בהוצאות של התחרות, משתתפים כל המועדונים באשכול. זה העיקרון, קחו את זה בחשבון. כולכם צריכים לקחת חלק כמובן, זה הדבר הכי נכון. מותר להתערב? מרטין, שאלה. אני חושבת שהשאלה שעלתה פה היא שאלה מצוינת, כי בעצם הנאום שנבחר פעם ועוד פעם כאילו הוא אותו נאום, ואז הילד מקבל תעודה בבית הספר, מקבל תעודה במועדון, כאילו מתוך בתי הספר. לאיזה שאלה את מתייחסת, אריאלה? מה? לאיזה שאלה את מתייחסת? לא מבינה למה את מתייחסת. שאלה בנושא אם האזור נותן משהו לאשכולי. הבנתי את התשובה, אבל מה שאני רוצה להגיד שצריך לקבוע מדרג, כי מה שקורה בפועל היום זה שאותו תלמיד עם אותו נאום מקבל גם וגם וגם וגם, ולדעתי זה מוזיל. מה שאני חושבת שגביע יהיה רק בארצי, מדליה תהיה באשכולי ותעודה תהיה במועדוני, אבל זה ממש צריך לבוא כמשהו מלמעלה שחותך בין כולם, כי קרה שתלמידים באשכולי קיבלו גם גביע ואחר כך עוד גביע על אותו נאום. אני לא רואה בזה שום דבר, למה זה נראה לך לא סביר, אריאלה? נראה לי שצריך להיות מדרג שבעצם על הנאום שלך בארצי אתה מקבל את הגביע, ויש דרך ארוכה עד לארצי. טוב, אני מוכנה להעלות את הדבר הזה, אריאלה, תודה. אבל לא כולם מקבלים, לא מגיעים. למה שהוא לא יקבל גביע כשהוא זוכה בעירוני, שזה גם חשוב. נכון. חבר'ה, בואו, אני אעלה את העניין הזה בוואטסאפ, זאת אומרת, בזום של הרכזי אשכול נטו, והם יעבירו את זה אליכם כמובן, הם ישאלו במועדונים, ואנחנו נקבל החלטה. זה נרשם. אני רוצה לציין שיש הבדל בין המקום הראשון שמקבל את המדליה או את הגביע, לבין התלמידים שמשתתפים בתחרות ומקבלים תעודת השתתפות. ומדליה, אצלי מקבלים גם מדליה. כולם מקבלים מדליה. נכון, כולם מקבלים מדליה. מי שכבר הגיע לתחרות היישובית. נכון, שווה לו, מגיע לו. מגיע לו, נכון. ואצלנו 3 תלמידים שזוכים במקום הראשון, שני, שלישי,
כביכול, מקבלים גם מתנה, נכון. שהמועדון נותן. נכון, גם אצלי. אבל זו החלטה מקומית. אבל זו החלטה מקומית בהחלט. החלטה מקומית לגמרי. טוב, אם אין לנו יותר שאלות... יש שאלה, סליחה, אני מבקש. עוד שאלה, בבקשה, עופר. יש לי בקשה, לא שאלה. אמרת שאת החוברת אפשר לפנות לקבל ממך, אני מציע שפשוט תשלחי את החוברת הזאת לתפוצה שבה הפצתם את הזימון לזום הזה, או בוואטסאפ, לא משנה, פשוט קישור ל... מי הרכז שלך באשכול? באשכול אני לא זוכר, אילנה. אז תברר מי הרכזת, אצלה יש תאות גם... ענת שעייר. ענת היא הרכזת במועדון. ענת, נכון, אז תפנו לענת, יש לה את כל מה שאתם צריכים. ענת כבר קיבלה את זה. רגע, יש השנה לא מחדש. ענת כבר קיבלה את זה. נכון, אני יודעת. ענת כבר קיבלה. יפה, מצוין. כן, יש לכם, לכל הרכזים שלכם יש. מרטין, אפשר שאלה אולי, אם אין לך רעיון מישהו? כן. היי אתי. היי, רציתי לשאול, בזמנו העלינו את הסוגיה של התאריך לבתי הספר היסודיים. נקבע בדרך כלל במרץ התחרויות בגלל הבחינות של התיכונים לבגרויות, ולא רצינו באפריל והלאה. בתי ספר תיכוני יסודיים אין להם בגרויות. למה אי אפשר לתת להם עוד איזה חודש אחד בכל המערכת? כי ממילא חגים וכל הפתיחת שנה של חגי תשרי לוקחת ממילא חודש ימים, וזה לפעמים גם עומד באחרינו, כי אנחנו לא מתחילים את התוכניות בזמן. למה אי אפשר לקחת את היסודיים ופשוט להאריך ולתת, וזה גם לא יהיה לחוץ, כי מי שמכין גם... אני אסביר, אתי, השאלה הזאת עלתה, אני אסביר. שתי סיבות, כי ברגע שיוצאים ממרץ נכנסים לפסח, ואחר כך נכנסים לתוך הסוף שנה, ממש בלחץ, עם הטיולים השנתיים, עם כל הלוז של סוף שנה ושל החגים האחרים, של יום העצמאות ושל שבועות ושל כל מה שאת לא רוצה. אז זו כנראה, זאת אומרת, זה הטיעון המרכזי בעניין הזה. אז אפשר להעלות את זה מחדש, אפשר לבדוק את זה, אולי לא לשנה הזאת, אפשר לבדוק את זה לשנה הבאה, אבל אני לא רואה קושי מיוחד, אני לא נתקלתי בקושי מיוחד, לא בשנה שעברה, ולא כשאני לימדתי והייתי חלק מהפרויקט בבתי הספר, אני הדרכתי לפחות 3 שנים בתוך כיתות, בנושא של הנואם הצעיר בזמנו, לא נתקלתי בבעיה בעניין הזה, אתי. אני לא נתקלתי, אנחנו פשוט נכנסים לתקופה, אחרי חגי תשרי, רק שנייה אחת, עוד מילה, אחרי חגי תשרי פשוט נכנסים לרצף, וזה ממש ממש מתאים, ולא צריכה להיות בעיה. כן. אני מציע להיות צמודים למה שבאשיל הנגיד אמר קודם. מה שקובע זה התאריכים בארצי. כל היתר זה התאריך הכי מאוחר. אם מישהו רוצה להקדים, בבקשה, אבל צריך לקחת בחשבון שאם הארצי זה במועד מסוים, כל היתר זה לסיים לפחות שבוע. אבל השאלה הייתה למה לא הארצי יותר מאוחר, אלא להעביר אותו ממש, כי זה ילדים צעירים, אני מבינה בדיוק מה הייתי אומרת. מרץ זה כבר גמרנו. לא, אבל הייתי שאלה שאלה אחרת, הייתי שאלה בגלל שהתלמידים... אחת הסיבות למה לא להעביר לאפריל או לחודש אחר, כי היומן אצלי מלא. אני צריך להיות בתחרות הארצית, ואז אני לא יכול להזיז. אין לנו מה להתווכח בכלל. אז אתם יתערפו מתי שאתם רוצים. בשיר לוקח על עצמו את כל האשמה. נכון, זהו, אז על מה אנחנו מתווכחים? רבותיי, מה שנקבע נקבע, תתארגנו אחורה, זהו זה, יאללה. אז גם עכשיו אתה צריך לסגור טלפון. טוב, מרטין, אני מציע שנסכם. יאללה, אוקיי, עוד? יופי, אז בואו נסכם. קודם כל, תודה רבה לכולכם. אני מאחלת לכולנו שתהיה לנו שנה נפלאה, באמת פוריה ומואשרת ועשירה. אני עומדת לרשותכם בכל עניין, בכל שאלה, בכל דבר. באמת אל תהססו, ואני מחזיקה אצבעות שמה שהתוכנית של הנייר תתגשם ותהפוך להיות תוכנית במציאות, ואנחנו באמת נצליח להביא את המיזם המדהים הזה לילדי ישראל, על כל גווניהם, לכל השפות, הגוונים והמקומות.
ולפחות נשלים את המטרות שכתבנו לעצמנו בצורה טובה ונכונה. אני רוצה להודות לכולכם שאתם מוכנים לקחת ולהיות חלק מהקבוצה הנפלאה הזאת שמוליכה את הפרויקט. אני מרגישה שיש לי אנשים נפלאים איתי, וזה מאוד משמח, וזה נושא המון ביטחון, ותודה רבה לכל מי שפה, לכל מי שתומך, לכל מי שעוזר, לכל מי שנמצא. שתהיה לכולכם שנה נפלאה, לכולנו. תודה רבה. תודה להתראות. תודה רבותיי, והצלחה לכולם. בהצלחה לכולם. להתראות. לכולם. ביי. ביי. ביי.